סורג גרביים, ראי פעם אישה חירוגית או מנצחת על תזמורת. נשים, נשים הן לא מסוגלות לעמוד בלחצים הדרושים מטייסי קרב. עזר ויצמן, נשיא המדינה דאז דאליס מילר ב-1993. אני עומדת כאן לפניכם, צעירה ממש רגע לפני גיוס. והאמת, אני דואגת, אני מפחדת. הממשלה הזו שמה לה למטרה לפגוע בזכויות הנשים בישראל. בושה! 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 חוץ דרמה, פריבילגיות, הזויות, נשים לא ייפגעו, אתן סתם מדמיינות. בושה! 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 אז יצאתי לבדוק, ממשלה עם ייצוג נשי כמעט אפסי! בושה! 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 הם תקעו שוב את חוק הצמיד האלקטרוני. בושה! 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 10 גברים שרצחו פה מתחילת השנה וכלום לא נעשה! בושה! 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 רפורמה שאחת ממטרותיה היא ביטול הלכה למעשה של הזכות לשוויון! בושה! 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 נשים הן 51% מהאוכלוסייה, אבל היחס אלינו הוא אל מיעוט. פעם אחר פעם, הזכויות שלנו לא נלקחות בחשבון. פעם אחר פעם, אנחנו הראשונות להיפגע. אני רוצה לפנות רגע גם אליהם, אולי הם שומעים. בטוח. זה לא משנה אם אתם ימנים או שמאלנים. זה לא משנה אם אתם חילוניים או דתיים, חרדים או ערבים. זה גם לא משנה למי הצבעתם. שרוצים לטמטם אותנו מהמרחב הציבורי. שרוצים לפגוע בזכויות שלנו, שרוצים להדיר אותנו, שרוצים להעלים אותנו ומשחיתים שלטים שמוציאות בהם נשים, כי הממשלה לא עושה כלום. שרוצים להפוך הפללה לחוקית, זה צריך להעיר את כולנו. בושה! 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 בג"ץ הוא חומת המגן לזכויות הנשים בישראל. הוא זה שעמד שם לצידנו כשהממשלה והכנסת זלזלו בזכויות שלנו. אותו הם מבקשים לבטל, ואז, אז מה יקרה לזכויות שלנו? בג"ץ עמנואל, שעצר אפליה בין בנות ספרדיות ואשכנזיות באולפנה, מבוטל. בג"ץ אליס מילר, מבוטל. בג"ץ המעונות שדרס תפסות גם לנשות אברכים, מבוטל. בג"ץ שחייב פתיחת מקלטים גם לנשים חרדיות נפגעות אלימות במשפחה, מבוטל. אנחנו לא מוכנות לשתוק יותר, לא במשמרת שלנו. בושה! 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 ביטול הביקורת השיפוטית בחוקי יסוד הוא ביטול הזכות לשוויון, והוא פגיעה ישירה ומכוונת בזכויות נשים בישראל. בושה! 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 אליס מילר הייתה קצת יותר גדולה ממני כשהיא יצאה לקרב של חייה. כולם צחקו עליה, זלזלו בה, מהמפקד שקיבל את מכתב הבקשה שלה לטייס ועד לנשיא המדינה. היא לא ויתרה, היא נלחמה, לא רק בשביל עצמה, אלא גם בשביל דור העתיד, בשביל שאני וחברות שלי נוכל לבחור לאיפה להתגייס. תודה רבה. תודה רבה!